אוקיי, מה אומר המשפט? לא, עכשיו זה מחוץ למספר, אנחנו נחזור למספר אחר כך. משפט אפיון להפיכות, תהי A מטריצה, המטריצה A הפיכה, לא, מחוץ למספר. לא, אני אחזור עוד פעם למספרים, אני כרגע מוציא משפט. הפיכות שקולה לזה שדטרמיננטה היא לא 0. דוגמה, הדטרמיננטה של 1, 2, 3, 4 זה 4 פחות 6, זה מינוס 2, שונה מ-0, לכן 1, 2, 3, 4, הפיכה. הדטרמיננטה ההפיכה, אם ורק אם הדטרמיננטה, A הפיכה אם ורק אם הדטרמיננטה לא 0. לא, עוד לא. עוד לא הגענו שם, רגע. מה הדוגמה שייכת למשפט? הוכחה. לא. כן. נגיד משהו כמו 2 עמודות. לא 2 לוחות, 2 עמודות. אין ועוד אחד, אין ועוד אחד. טוב. תהי D הצורה המדורגת קנונית של A. בסדר? מה אני יודע, עכשיו אני שואל מה היחס בין הדטרמיננטה של A לדטרמיננטה של D. D התקבלה מ-A על ידי סדרה סופית של פעולות שורה אלמנטריות. נכון? אמרנו קודם במסקנה המסקנתית, במסקנה למסקנה מקודם, אמרנו שההשפעה של כל פעולה אלמנטרית היא כפל בסקלר שונה מ-0. נכון? ראינו קודם שההשפעה של פעולה אלמנטרית על הדטרמיננטה היא כפל בסקלר שונה מ-0. נכון? שההשפעה של פעולה אלמנטרית על הדטרמיננטה היא כפל בסקלר שונה מ-0, נכון? זו הייתה מסקנה מאיזה סעיף? מ-6 אני חושב, נכון? אוקיי. לכן, אם מ-A הפעלתי את A1, הפעלתי את A2, הפעלתי את AK, הגעתי ל-D, כן? אז כל פעולה כזאת מכפילה את הדטרמיננטה במה? אם אני מ-A ל-D עברתי מ-A1, A2 עד AK. אז כל פעולה AI הכפילה את הדטרמיננטה בסקלר אלפא I שונה מ-0. נכון?
כל פעולה AI יכפיל את הדטרמיננטה בסקלר אלפא I שונה מ-0. לכן, הדטרמיננטה של D שווה למה? מה? כן, A, הפעלת A1, A2 ו-AK, הגעת ל-D. כל פעולה AI יכפיל את הדטרמיננטה באיזשהו סקלר. יכול להיות 1, יכול להיות מינוס 1, יכול להיות סקלר אחר. מה החשיבות של אותו דבר הזה? שהסקלר הזה, מהו? לא 0. זה מה שחשוב לי. לכן הדטרמיננטה, מה נותנת לי? זה D. התחלנו עם A, ואני מכפיל את זה באלפא 1, אלפא 2, עד אלפא K. נכון? כי כל פעולה הכפילה בעוד סקלר. נכון? אבל מה חשוב לי מכל הדבר הזה? שהסקלר הזה שווה לאלפא, והוא שונה מ-0. זה מה שחשוב לי. מה? לא הבנתי. מה? אלפא 1, אלפא 2 עד אלפא K. כל פעם הכפלתי בעוד סקלר, ובסופו של יום הגעתי ל-D. אבל מה חשוב לי? שכל פעולה כזאת הייתה כפל בסקלר שונה מ-0. נכון? לכן, אם אני נסכם, יהיה לי את D, שזה שווה ל... זה בעצם היה הדבר, זה הנקודה בעצם הכי חשובה של ההוכחה. זה שווה, כל הדבר הזה שווה לאלפא והוא שונה מ-0. למה? כי הוא מכפלה של סקלרים לא 0. כן. לא. זה אלפא 1, אלפא 2 ואלפא K. הכל זה אלפא. טוב. עכשיו נותר רק לסגור את ההוכחה. זאת אומרת, כרגע הגעתי למסקנה שבעצם ההבדל בין הדטרמיננטה של A לבין הדטרמיננטה של D, שהיא הצורה המדורגת קנונית, היא כפל בסקלר שונה מ-0. עכשיו אני הולך להוכיח את הצדדים של הזה. אוקיי. כיוון ראשון. כן, עד עכשיו זה היה מבוא לשני הכיוונים, ועכשיו שני הכיוונים יהיו מיידיים. אוקיי. עכשיו, אם A הפיכה, עד עכשיו פיתחתי משהו שהוא משותף לשני הכיוונים. עכשיו אני מוכיח את שני הכיוונים. אם A הפיכה, מה אני יודע על D? לא, אני יודע משהו חזק מאוד על D. D שווה ל... אם A הפיכה, מה אני יודע על הצורה המדורגת קנונית שלה? I. D שווה ל-I. אם A הפיכה, D שווה ל-I, נכון? אם A הפיכה, D הצורה המדורגת קנונית של A. נכון? אז אני יכול לדרג אותה ל-I, נכון? כי אם A הפיכה, אני יכול לדרג אותה ל-I, נכון? אז הצורה המדורגת קנונית היא I, נכון? יופי. מה הדטרמיננטה של I? מכפלת אברי אלכסון. על פי תכונה 7, היא מכפלת האלכסון. אז זה 1 כפול 1 כפול 1, זה 1. נכון? מה, איפה זה? 7. תכונה 7. זה שווה ל-1. אז מה הדטרמיננטה של A?
הדטרמיננטה של A שווה ל... בואו נשים על זה כוכבית. על פי כוכבית. מה? 1 כפול 1 כפול 1. כי זה מכפלת האלכסון, והאלכסון יש לך רק 1. לא. אז A שווה לדטרמיננטה של I חלקי אלפא. מפה. וזה שווה ל-1 חלקי אלפא, וזה שונה מ-0. מה הוכחנו? שאם A הפיכה, מה הוכחנו? אם A הפיכה, עד הדטרמיננטה של A שונה מ-0. כי זה 1 חלקי אלפא. נכון? עוד פעם, מאוד קל. אני יודע את זה? אני יודע את זה? אני יודע את זה? נכון? זה 1. ומה הדטרמיננטה של A? 1 חלקי אלפא. זה הכל. מה? ההפיכות. כי D היא הצורה מדרגת קנונית. אם A הפיכה, הצורה מדרגת קנונית שלה זה I. כיוון שני. כיוון שני אני בעצם מוכיח, אני מרמה, אני לא באמת מוכיח את זה, אלא אני מוכיח את ההפוך שלו. זאת אומרת שאם A לא הפיכה, אז נראה שאם A לא הפיכה, אז הדטרמיננטה שלה היא 0. וזה למה נכון. אם A לא הפיכה, מה אני יודע על D? מה יותר מזה שהיא לא I? יש בה שורת אפסים. אם A לא הפיכה, אם A לא הפיכה, אם A לא הפיכה, ב-D יש שורת אפסים. אוקיי, אבל אם ב-D יש שורת אפסים, מה זה אומר הדטרמיננטה של D? שווה ל-0 על פי התכונה הראשונה שבכלל התחלנו איתה. על פי תכונה 1, על פי תכונה 1, הדטרמיננטה של D שווה 0. אבל אם הדטרמיננטה של D שווה 0, אם הדטרמיננטה של D שווה 0, על פי כוכבית מה? על פי כוכבית מה אני יודע? 0 שווה לאלפא כפול דטרמיננטה של A. נכון? והאלפא, אני יודע שהיא שונה מ-0, ולכן מה? ולכן הדטרמיננטה של A שווה 0. בסדר? נחזור?